ושוקלים כל מלאפפון ואז בבוטנים מתחילים מחדש כי אנו חיים רק לפי התונש בטון אחת טון מובילים על הטון בטון אחת טון אורזים בקרטון שרק יהיה פעם כתוב בעיתון החבר'ה הביאו לי 12 טון כן 12 טון כן 12 טון זה חלום כל משק בשיא החזון בכל משק לחוד משוגע לדבר בכל איש במשק מילול ועצון הוא שר את השיר על 12 טון בבוקר הוא קם עם 12 טון עם 12 טון הולך הוא לישון וכך מתפלל הוא יעין הרצון שמחר שוב נגיע ל-12 טון אך ב-12 לחודש ה-12 הוא רץ לסדר והוא לא שבתון כי דרס אותו גיזל 12 טון כן 12 טון כן 12 טון זה חלום כל נשק בשיא החזון 12 טון לא חשוב של מה חזק